כבוד הרבנים, חברי אחוות תורה, ידידי אחוות תורה, כבוד ראש העיר, במשך 2000 שנות גלות מה ששמר על עם ישראל הוא שמירת התורה והמצוות. כל קהילה שוויתרה אם לגמרי, אם חלקית, בסוף התבוללה ולא נשארו בעם ישראל, בעיקר בנישואי תערובת. חכם אחד אמר לדור שמתעלם מההיסטוריה, אין לו עבר וגם אין לו עתיד. אנחנו לא מקיימים את המצוות רק בגלל שמירת הזהות, אלא בעיקר בגלל שאנחנו מאמינים שמי שמקיים אותם בהבנת התוכן שלהם, לא כרובוטים, לא מלומדו, הוא מיישר אורחותיו. הוא נהיה אדם הגון, הוא נהיה אדם מאוזן, הוא נהיה אדם מכבד את הבריות, הוא נהיה אדם ישר. הספרים הקדושים אומרים שהמטרה, שתפקידו ושאיפתו של האדם זה לחזור להיות כמו האדם הראשון בגן עדן. אני שואל אתכם שאלה. הלוא האדם הראשון בגן עדן לא קיים מצוות, לא היה לו תרי"ג מצוות. אז במה צריך להידמות לאדם הראשון? האדם הראשון היה אדם השלם בדעותיו, במידותיו, והיה מאוזן בתכלית. הרמב"ם אומר ששביל הזהב זה מה שאנחנו צריכים להגיע. מה זה שביל הזהב? זה האמצע. אתה לא כועס, לא כעסן ולא אפאתי, לא פזרן ולא קמצן. באמצע האיזון. והאיזון הזה הרמב"ם קורא לו דרך השם. זה הדרך שאברהם אבינו חינך את בניו. כי יודעתי ולמען אשר יצא ועזבונו ועזבייסו אחרוב לשמור את דרך השם. זה השאיפה שלנו, זה המטרה שלנו, להיות בשביל הזהב מאוזנים בדרך השם. מה השם מצווה לאדם הראשון בגן? לעובדו ולשומרו. מה זה לעובדו ולשומרו של הגן? לשמור ולטפח את הגן. לשמור על הסביבה ולפתח אותה. ולדידן לשמור על החברה ולשפר אותה. התורה, שמירת המצוות, מנווטת בקהילה על ידי הרב או ראשי הקהל, התלמידי חכמים. הוא מדריך את הקהילה לדרך הזאת. אני ואחוות תורה, אנחנו מייקרים תלמידי חכמים. אלה שממיתים עצמם בלימוד התורה, אלה שמשקיעים את עצמם מעל 10 שעות ביום, אלה ששקועים בלימודם, שהולכים ברחוב, שהולכים לישון, ועליהם נאמר אשרה וטוב לו, אשריך בעולם הזה וטוב לו בעולם הבא. אני בעצמי יושב כל החיים בבית המדרש עם אנשים שרוצים להבין את התורה, ללמד אותה, להשפיע אותה לנחלת הכלל. אף אחד לא מעודד ולא מנסה להוציא אברך שהוא שקוע בלימודו. ואני בעצמי כל כך מייקר תלמידי חכמים שאני מחזיק רשת כוללי רב קיבי איגר, אברכים שלומדים כל היום כבר למעלה מ-30 שנה. לצד זה, מי שמרגיש
שאין זה ייעודו. הוא לא רואה את עצמו לומד 10 שעות ביום, או שאין לו היתכנות כלכלית, או שרוצה להגשים את עצמו בעולם המעשה, או שסתם הוא לא רוצה, כי זה לא מעניין אותו. מותר לו לבחור צורת חיים שהוא רוצה. ולא רק שמותר לו, אלא ככה הוא מגשים ההתנהגות הנורמטיבית שמחייב השולחן ערוך. השולחן ערוך אור חיים סימן קנ"ו אומר, אחרי שאדם הלך להתפלל ולמד קצת, אומר ככה, ואומר, ואחר כך ילך לעסקיו. דכל תורה שנימו מלאכה סופה בטלה וגוררת עוון. כך היא ההלכה באור חיים, וכך היא ההלכה בשולחן ערוך יורדיה, סימן ר"ו בהלכות תלמוד תורה. ואף אחד לא יכול להעז לומר שאין זה התנהלות לכתחילה. עם ישראל קובע הלכה לא ממדרש, לא מאגדתא, לא מאיזה דעה במשנה. לוקחים למשל איזה דעה במשנה, אומרים, רב נורא אומר, אין אני מלמד את בני אלא תורה. עושים את זה כאילו זה הלכה. עם ישראל פוסק לפי השולחן ערוך, לפי הרמב"ם, לפי המשנה ברורה, לפי הכף החיים, והם אומרים לא ככה, והם אומרים הלכה כרבי יהודה. שמה אומר רבי יהודה? כל שאינו מלמד את בנו אומנוס, כאילו מלמד ליסטוס. הרמב"ם והשולחן ערוך פוסקים בהלכות שבת, שעליו שאסור לדבר דברי חול בשבת, אבל חפצי שמיים מותר, ולכן מותר ללכת למנהל בית ספר בשביל לקבל את הבן שלו למקצוע. זה נקרא חפצי שמיים, וככה נפסק ההלכה בהלכות שבת. הירושלמי מביא ברייסה. רבי שמואל אומר, ובוחרתו בחיים זה אומנוס. התורה אומרת, וחי בוהם, שתהיה יהודי טוב בעולם המעשה. וחי בוהם, שהחיים המעשיים יהיו מעורים במצוות. וחי בוהם, שהחיים המעשיים יהיו מתקדשים עם המצוות. וחי בוהם, שתורה עם דרך ארץ, יופה תורה עם דרך ארץ שמשכחה סובון. הגיע שניהם משכחה סובון. ברור, מי שנמצא בבועה, ברור שהוא יהיה יותר שמור. הוא יותר שמור. אבל זה לא חוכמה. להיות באי בודד ולא לגנוב, כשאין מי לגנוב, זה לא החוכמה. הרבה יותר קשה להיות בעולם המעשה ולשמור את ההלכה. התורה מבקשת התמודדות. התורה מבקשת חישול. התורה מבקשת קניין בנפש. התורה מבקשת השחשה. וזה קורה אך ורק בהתמודדות. וחברת העובדים צריכה להתמודד, להיות בעולם המעשה ולשמור את ההלכה, ולשמור על הערכים שדיברנו קודם. צריך שאנשים יהיה להם אפשרות לבחור מה הם רוצים לעשות בחיים. צריך שאנשים יהיה להם אפשרות לבחור צורת החינוך של ילדיהם. אתה רוצה חיידר רק עם תורה, אתה רוצה חיידר עם מתמטיקה ואנגלית, אתה רוצה תת
עם לימוד ליבה קל, אתה רוצה ממ"ח עם ליבה מלא. אגב, הממ"חים צריכים ויכולים להיות עם רמת יידישקייט גבוהה, ועם ניהול נכון, ועם הדרכה נכונה, ועם ליווי נכון, ככה זה יהיה. וממ"ח נצח הוא בבית שמש, הוא אחד מהדוגמאות המוצלחות. צריך שיהיה אפשרות לבחור בין ישיבה קטנה לישיבה תיכונית. אתם יכולים לבחור בישיבה גדולה, ישיבה עם תואר. כל הצורות שמינינו הן לגיטימיות והן לפי ההלכה. כל הורה יש לו אחריות על ילדיו לראות איזה כלים יש לילד, ולאור זה לשלוח אותו למוסד שמתאים לו. החדר הוא לא לאברך והממ"ח לעובד. העובד יכול לשלוח לחדר והאברך לממ"ח. המוסדות צריכים להיות מעורבים והקהילות צריכות להיות מעורבות, והאברכים והעובדים צריכים לחיות ביחד בהערכה הדדית. וככה זה קורה באמריקה, וככה זה קורה בצרפת, וככה זה קורה בבלגיה, וככה זה קורה באנגליה. מצב הלא טבעי והעגום שקיים בארץ, יש צורך עצום באחוות תורה. אחוות תורה מובילה לגיטימציה של מי שיוצא לעבוד. אחוות תורה מובילה את ההקפדה על השולחן ערוך בקהילותיה. אחוות תורה מובילה בעשיית קהילות חרדים עובדים הגאים במעמדם. לסיום, אני רוצה לפנות לנשות אחוות תורה. נשות אחוות תורה הם חלק אינטגרלי של הארגון. לא רק בגלל שהם נותנים לבעליהם ללכת ללמוד בערב, לא רק בגלל שהם מחנכות את ילדיהם בדרך התורה, אלא בזכות עצמם. לכן חשוב מאוד שתשתתפו בשיעורים, בסדנאות, בגיבושים, ותהיו חלק מההובלה של הארגון. רוצה לסיים עם תודה גדולה לראש העיר, לא רק על הערב, על כל הליווי. אנחנו באמת מחמם הלב שיש עיריות שמבינות את הצורך, שמבינות את הנושא של תורה. באמת אנחנו התחלנו דרך, אני מקווה שנלך דרך ארוכה ביחד. אני רוצה לברך את כולכם. הרבה הצלחה בחיים, הרבה הצלחה בפרנסה, והרבה הצלחה בחינוך של הילדים. לכל הידידים והתומכים של אחוות תורה, הרבה סייעתא דשמיא בכל העסקים שלהם. עלה והצלח, אחוות תורה.